אולי שמעתם את המונח חשבוניות ישראל מסתובב ברשתות? אולי מישהו זרק לכם שאלה על זה בשיחת מסדרון? או שרואה החשבון שלכם אמר שיש משהו כזה שצריך לטפל בו וזה נורא חשוב אבל לא מסובך, ואז גם נלחצתם מצד אחד וגם לא הבנתם מצד שני. אז רק רצינו להגיד לכם שדאגנו לכם, ובדקות הקרובות נסביר למי זה רלוונטי ואיך אנחנו סוגרים את הפינה הזאת ב3 קליקים. חשבוניות ישראל זו רגולציה חדשה של רשות המיסים למלחמה בחשבוניות פיקטיביות. הרגולציה תיכנס לתוקף בחודש מאי 2024, ובמסגרתה כל עסק שמפיק חשבונית מס העולה על 25,000 שקלים לפני מע"מ, יצטרך להנפיק גם מספר הקצאה דרך רשות המיסים. כרגע מדובר אך ורק על עסקאות המתבצעות בין עוסקים לעוסקים, ואך ורק בעת הפקת חשבונית מס. לכן, אם אתם עוסקים פטורים, זה לא רלוונטי לכם כרגע. בשביל לסדר לכם אישור ברשות המיסים במהירות ובקלות, אתם צריכים 2 דברים. חשבון iCount וחשבון באתר רשות המיסים. בסרטון הבא נעבור איתכם על כל ההכנות הדרושות באתר רשות המיסים. שימו לב, תהליך ההגדרה מול רשות המיסים שונה בין עסק המנוהל על ידי אדם אחד, לעומת תאגיד, שותפות או עמותה המנוהלים על ידי מספר גורמים כמו מנכ"ל, מנהל חשבונות וכו'. הכנו סרטוני הדרכה ייעודיים עבור סוגי העסקים השונים, וניתן להגיע להם מהקישורים המופיעים פה מתחת לסרטון.